גם אם אנחנו מתעייפים, אנחנו ננוח קצת ונאגור כוחות. ליאור מתחיל עם שיר. סתיו יהודי בארץ אבותיי, שולח בי רנזי אלול. כבר משתגעות בקצת הציפורים הקטנטנות, שורקות על עצב של יום הכיפורים. אז היא תקע בשופרות לפתוח שערי שמיים, ופנים יהודיות מן הגולה באפו פנוגר ירחפו לפני כיסא אדון עולם. סתיו יהודי בארץ אבותיי, שולח בי אם זה ילול. כבר משתגעות בקצת הציפורים הקטנטנות, שורקות על עצב של יום הכיפורים. אז היא תקע בשופרות לפתוח שערי שמיים, ופנים יהודיות מן הגולה באפר פרנוגה ירחפו לפני כיסא אדון עולם. ובקשות תחנוני וניצוצות הרבה בעומק אלוהם. תקע בשופרות לפתוח שערי שמיים, ופנים יהודיות מן הגולה באפר פרנוגה ירחפו לפני כיסא אדון עולם. אז התחלנו עם אברהם חלפי שכתב על עצב של יום הכיפורים, ואנחנו היום באמת מדברים על עצב של יום הכיפורים. ב-73 אבא שלי, אני עוד לא הייתי בסביבה, אני יליד 79, ב-73 אבא שלי מצא את עצמו באזור סיני, מצרים וכן הלאה. וכשהוא חזר משם, הוא כתב את הספר הזה, שנקרא אחד מן החרמש, זה יומן מלחמה. אני רוצה להקריא לכם שני קטעים קצוצרים. וואי, לא רואים פה. אני אלך קדימה. עסק משוגע המלחמה. אתה יושב בקו ראשון, מתרוצץ כסומה בערובה, רואה אש והרוגים, ויודע פחות מאלה אשר בבית, מה מתרחש לבך. שיא המלחמה, המצרים ממול, וכלום לא קורה, שממה ושיממון. אחר כך, או שאתה נפגע, או שאתה לא. זה אחד. לעתים קרובות בספר זה הסגנון הוא לא אישי. נוקשה, המילים רשמאות, דומני שהדבר נובע מיסיון בלתי מודע לעיצוב מה בעולם מזועזע. ורתיעה מרגש. עברון, חבר מהנגמש, היטיב להסבירה באחת השיחות, מנגנון של הגנה עצמית שפעל אצל רובנו. חבר מיחידה לא לוחמת שקרא את הדפים האלה, אמר לי שלעיתים אינם אמינים מבחינה ספרותית. לא כך נוהג אדם בקרב לדעתו. העיסוק בבעיות משפטות בצל הפגזה נראה לו מוזר, ההתעלמות מתנאי המצב הקשים איננה מתקבלת על דעתו.
יהיה כך, אני הייתי שם. וכעת, זה הסיכום שהוא כותב ב-74 כבר, כן? הסכמי הפרדת הכוחות נחתמו, הממשלה התחלפה, קיסינג'ר שוב מתעופף במזרחנו. השינוי מועט, המחאה גוססת, המלחמה הבאה עלולה לפרוץ בחודש הבא או בעוד שנה. עדיין לא הגיעה העת להסכם, אולי אי אפשר. די בתיאור הדברים כפי שנראו בעת התרחשם, כולל השגיאות. אבל ניתן לנסח מעין מוטו לרשימותיי ויראה בערך כך. זה לא היה פיקניק, למרות הנוסטלגיה שהחלה כבר. כדאי למנוע מצב שבו יכתבו ילדינו זיכרונות כאלה. אך מוטב לנהל יומן כזה מאשר את יומנה של אנה פרנק. אני רוצה להזמין את דדי. רגע, אופ, רגע. דדי, רגע. ערב טוב. ערב טוב לכולם, תודה שבאתם. אני כל פעם מודה מחדש, כזה לא מובן מאליו. 50 שנה למערכה שנגעה ושינתה את כולם. המערכה שהכתה רבים רבים, רבים מדי, כמו שאתם יודעים. החורבן, 50 שנה לחורבן, או כפי שקרא לו מר ביטחון דאז, שר הביטחון, כמו שאתם זוכרים, מעל גלי היתר ורשתות הרדיו, שאנחנו ניצבים בפני חורבן בית שלישי. אין ספק שהיינו קרובים מאוד לחורבן בית שלישי, אבל תסכימו אותי ששר ביטחון שאמור להיות אחראי על חיילים ועל הצבא לא צריך להכריז את זה בזמן שחיילים שנלחמים ומחרפים את חייהם ממש בקשר. וזה מה שהרבה הרבה סיפרו לי באופן אישי. כל אחד חוזר לזיכרון שלו, איפה הייתם שפרצה, זה מושג שתמיד מזכירים אותו שיש איזה אירוע או מועד חשוב. איפה הייתם שפרצה, אני הייתי ילד צעיר, ובמשך השנים אספתי זיכרונות גם שאני זוכר וגם נשאפתי לחומרים, למדתי על המלחמה, חקרתי, קראתי ספרים, כתבות, מה לא. ואתם יודעים, תמיד משווים, לאחרונה משווים הרבה בין התקופה שאז, התקופה הנוכחית, חורבן אז, חורבן היום, אני חושב שאפשר להשוות. הדבר המהותי והחשוב לדעתי, שאז דור שלם נלחם על קיום של מדינת ישראל, היום דור שלם נלחם על מהותה של מדינת ישראל. וקשה מאוד, בכל זאת, אז היה שבר גדול בעם, שכול, כאב, זה שנה שעד היום הצלקות עדיין חרוטות בליבם של רבים רבים. שירים רבים נכתבו על המלחמה, בעקבות המלחמה, במהלך המלחמה. שיר אחד מרגש במיוחד, אותי שירים מאוד מרגשים, במיוחד הסיפורים, אני הרבה פעם כותב על זה, על הסיפורים אחרי השירים שפחות גלויים וחשופים לציבור. שיר אחד באמת שכתב יונתן גטל בשלהי המלחמה, אתם שים את זה בעיתון במעריב, והטור השבועי שלו, מי שזוכר, הצד הרביעי של המטבע, אתם זוכרים את השירים, מיד נבצע אותו, ואתם כמובן מוזמנים להצטרף אליי, חיפוש קל בגוגל, שירונט. השיר הזה, שיר זה יצא נוסטלגיה, שיר של געגועים, שמדבר על תקופה של פעם. בזה אני מאוד מתחבר, אני מאוד אוהב את זה. תקופה של פעם, תמימות, תום, יש שם שורה מקסימה בשיר. אפילו בלילות הכי קרים היינו סתם מאושרים. בלי סיבה, בלי טכנולוגיה, בלי סמארטפונים, סתם סביב שולחן, צו שמדורה, חברים מדברים, שרים, סתם. פשוט סתם, וכמובן גפן בסוף מסיים בשורת המחץ, נשאיר אותה לסוף. וזהו, אחרי כמה זמן פגש אותו, את המילים האלו, חנן יובל, שירות מילואים, היה צוות הוואי הבידור, מי שזוכר, מי ששמע, בסיני הוא פגש, ראה את העיתון, ומיד הוא הכין אותו בביצע, וליאור דקבק בגלבוד ילד. אתם זוכרים את השירים ששרנו אז את שמי הפז? אתם זוכרים בערבים מתחת גג של כוכבים עם חברות וחברים היינו לפעמים שרים דולי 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 דו. אתם זוכרים את הטיול עם המדריך ההוא שאול וחרון צ'יקה בריון היה לוחץ אקורדיון, ואז קורא בכל דיר. עכשיו כולם, כולם לשיר. ובלילות הכי קרים, היינו סתם מאושרים, עם בדל סיגריה ראשונה, לוקחים ללב ולריאות, משתעלים ושואלים, ומחכים להפתעות. ביום שישי על הגדר, עם הידיים בכיסים ואליהו השמן
אומר מילים נורא גסים, אבל בחושך לא ראו איך שהסמקנו וגמור. דולי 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 דו, דולי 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 דו. עומדים שעות ומביטים על האריה הקטנה וחסיס הבטיחים מרבין את לופן חוצתה ואינו לא חכמים אשר חכמים לעומתה. אתם זוכרים את השדות הנקיסים בשבתות, הכל עבר כל כך מהר להיזכר איך פעם זה היה פשוט לחיות למות ולא לבוא למות. אתם זוכרים את השירים ששרנו אז את שמי הפז, אתם זוכרים בערבים מתחת גג של כוכבים עם חברות וחברים היינו לפעמים שרים. דולי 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 דו, דולי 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 דו, דולי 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 דו. תודה. אנחנו, אני מקווה שלא פורצת מלחמה, כי יש פה מסוק שני כבר. לא, קירל, אוקיי. בסדר. זה אירוע. אז באמת הזמנו לפה לוחם מיום הכיפורים, שזה תמיד מרגש לראות את האנשים האלה בקפלן עם החולצות, ואני רוצה להזמין את דוקטור צבי קצוק, ארכיאולוג הראשי של רשות הטבע והגנים לשעבר ולוחם מלחמת יום הכיפורים. ערב טוב, כיוון שפה תמיד מבקשים לקצר, אז אני בדרך כלל מדבר, אבל אני רשמתי ואני אקרא מהכתוב, אבל כל מילה מבחינתי זה הכל באופן אישי, כי אני מחובר מאוד לכל מה שכתבתי, ואני לא הולך לדבר על מהלכים של הקרב, אלא אני מדבר על דברים שקרו בקרב ולאחר מכן, ומה שקורה עד היום. אז תראו איפה אני הייתי בספירה של אוקטובר. 6 באוקטובר 1973, ספירת המלחמה של שעה 2 של שבת יום כיפור שנת 73 מצאה אותי צוער בקור קציני חיר בבית ברמת גן. הייתי כונן ונסעתי לפתח תקווה להודיע לחבר לקורס גבי אשכנזי, רמטכ"ל לעתיד, מתי לבוא למלחמה. יצאתי מהבית ואמרתי לאמי, אל תדאגי אמא, קור קצינים זה כמו חברת ביטוח. כל המלחמה הייתי במרכז סיני, בהבטחה על מוצב הפיקוד והשליטה אום חשיבה, וכן ככוח עתודה שפעמיים כמעט ונכנס לקרב עם המצרים. חודש וחצי קודם לכן הייתי מפקד כיתה בפלוגת קורן בסיירת חרוב. הסיירת נכנסה ללחימה ב-24 באוקטובר 73 אחרי הפסקת האש. קרב אחד יותר מדי הוא שם הסרט על סיירת חרוב שביים יואל שרון. לסיירת היו 21 הרוגים בקרב על העיר סואץ, מהם 14 בשנייה אחת של פגז טנק מצרי. רובם חיילים שלי שעזבתי אותם לפני זה לקור קצינים. למרות המכה הקשה הזאת, נכנסה הסיירת לתוך העיר סואץ, בה היו לכודים צנחנים מילואים, ותחת אש תופת בפעולה הירואית שראוי לקבל עליה צל"ש, והם לא קיבלו, הם חילצו מהעיר 60 לוחמים כולל פצועים. מאז עברו 36 שנים של שתיקה רועמת. המפקדים שגם גרו בדירה שכורה ביחד, פחדו לדבר על כך אחד עם השני. עד שלפני 14 שנים חל שינוי. אנו המפקדים ארגנו מפגשים עם החיילים ומשפחות השכולות בליווי הפסיכולוג הקליני של נטל, שר עוזיאלי. יצאנו לטיולים באתרים המקסימים של מדינת ישראל,
חיברנו את בנות הזוג ויזמנו שיחות עומק. סער אמר שכל מפגש כזה שווה ערך לעשרה מפגשים אישיים עם פסיכולוג. חלק מהחיילים עדיין בפוסט טראומה בדרגות שונות. במשפחות נותרו בעיקר האחים. המפגשים יצרו אחווה ורעות, חברות וקשרים חדשים. היום אנו כמו משפחה אחת גדולה, שרוב האנשים משתתפים, אבל לא כולם. כמה קשה לחבר ולהביא אנשים ולדבר איתם, וכמה ניסיונות עשינו, וטלפונים, כולל לחיילים, ותמיד לא הצלחנו להגיע ל-100%. הגענו לבערך 70%. מצד אחד, אני מאושר שהצלחנו לפחות באופן חלקי, מצד שני, אני עצוב על אלה שלא באים. אני בטוח שלי, באופן אישי, היה מזל במלחמה הזאת, ואני יודע איזה בן אדם הייתי היום אם הייתי בסואץ עם סיירת חרוב. באחד המפגשים הראשונים הגיע המחזאי שמואל הספרי, שסיפר כי יורם וייס, שהיה חייל שלי, היה חבר ילדות שלו. ו-21 שנים לאחר המלחמה, שחזר מהזכרה ליורם, הוא חיבר את השיר "אנחנו ילדים" של חורף שנת 73. שמואל סיפר שכאשר השמיע את השיר ללהקת חיל החינוך, הם לא התלהבו ממנו, לשון המעטה, מלבד אחת שהזילה דמעה, רוני אבני. הוא אמר לה, את תשירי את השיר. בסיום הסיפור איך נולד השיר, שמואל הפתיע אותנו שביקש מרוני אבני לעלות לבמה באירוע הזה שהיה, ולשיר את השיר. מרגש מאוד. רבים הזילו דמעות. בהמשך הערב עלה לבמה אח שקול, עופר בן דור. הוא ביקש מאחותו הצעירה טל להצטרף אליו. הוא סיפר שטל היא ילדה של חורף שנת 73, והיא טל הייתה בהיריון. דני, אחיו של יורם וייס, נשא דברים במפגש שהיה לנו במרץ האחרון, לפני חצי שנה, לכבוד 50 שנה לגיוס הפלוגה. בין היתור הוא אמר, אני מאחל שהפלגנות הפושה כיום בקרב עמנו תחדל, והשפיות תחזור למנהיגנו ולעם כולו. ונבין שבסופו של דבר, אנשים אחים אנחנו, ושקורבנם של יקירינו לא היה לשווא. אנחנו מתכנסים כאן בגן הזהירות בשיכון הוותיקים של רמת גן, שבוע אחר שבוע, מתוך דאגה אמיתית לעתיד המדינה בכלל, ולעתידנו, ילדינו ונכדינו בפרט. המאמץ העיקרי כרגע של כוח קפלן, שאנחנו סניף קטן שלו, סניפון, הוא לבטל את הרפורמה המשפטית על כל המשמעויות הנובעות מכך. האופטימיות שאתם משרים כאן, מירב, שלומי וליאור, וכל מי שמגיע ראויה להערכה גדולה. עם זאת, אני מודאג לא פחות מהרפורמה המשפטית, מההשלכה הביטחונית שכבר החלה בצבא שלנו. צה"ל הכל יכול, הצבא החזק בעולם. בצבא שאין להכניעו, ואנו שמים את מבטחנו, יש קרעים. קרעים שמחלישים אותו ומחזקים את אויבינו. רבים שואלים עכשיו את עצמם, האם לשלוח את הילד שלי לצבא? עצם ההתלבטות שבעבר לא הייתה קיימת, היא גם חלק מהקרעים הללו. אני מאוד מקווה לשינוי שההפגנות שלנו יעשו. ההיסטוריה של מהפכות שקטות ללא אלימות הוכיחה שזה מצליח. ונקווה גם אנו לשלום פנימי ולשלום חיצוני, ללא מלחמות, כפי שנאמר בשיר. הבטחתם יונה אלה של זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה. תודה רבה. תודה רבה, כבוד שלנו. אתם מכירים. תאורה. אנחנו הילדים של חורף שנת 73, חלמתם אותנו לראשונה עם שחר בתום הקרבות. הייתם כברים עייפים שהודו למזלם הטוב, הייתם נשים צעירות
לראות ורציתם כל כך לאהוב. וכשהריתם אותנו באהבה בחורף 73, רציתם למלא בגופכם את מה שחיסרה המלחמה. כשנולדנו הייתה הארץ צועה ועצובה, הבטחתם לנו כבר, ניסיתם למצוא נחמה. כשנולדנו ברחו הזקנים בעיניים דומעות, אמרו הילדים האלה הלוואי לא ילכו אל הצבא. הישן מוכיחות שדיברתם מכל הלב, שהבטחתם לעשות בשבילנו הכל, להפוך אויב לאוהב. הבטחתם יונה על אשל זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה. אנחנו הילדים של חורף שנת 73, גדלנו אנחנו עכשיו בצבא עם הנשק קסדה על הראש. גם אנחנו יודעים לעשות אהבה, צוחקים ויודעים לבכות. גם אנחנו גברים, גם אנחנו נשים, גם אנחנו חולמים תינוקות. ולכן לא נדרוש, ולכן לא נאיים. כשהיינו קטנים אמרתם הבטחות צריך לקיים. אם דרוש לכם כוח ניתן, לא נחסוך, רק רצינו ללחוש. אנחנו הילדים של החורף ההוא שנת 73. הבטחתם יונה על אשל זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה על אשל זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה על אשל זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה. שיר מרגש, קשה, גם לשירה הוא קשה. אז אני הייתי משקית נפגעים בחיל הים. כן, יש נפגעים בחיל הים לצערנו. וכשעשיתי את הקורס בעצם הסבירו לנו למה התפקיד הזה בכלל, כל המדור נפגעים לא היה כל כך מפותח. ובעצם סיפרו לנו ש... זה היה בעקבות מלחמת יום הכיפורים, שהיה כאוס גדול ולא הודיעו למי שחס וחלילה היה צריך להודיע. ונחשפתי להמון המון מקרים במהלך השירות שלי, והבנתי שיש פה גיבורים לא פחות מהגיבורים שכבר לא פה, אלא הגיבורים שנמצאים פה בינינו, שנשארו, שהם פה פיזית אבל נפשית לא תמיד. ואני רוצה להזכיר אותם היום, את כל האנשים האלה שחזרו מהמלחמה אבל מתמודדים בכל יום עם הזיכרונות. ואנחנו לפעמים רואים את האנשים האלה והם נראים לנו אנשים רגילים שחיים את החיים שלהם,
ומצליחים לעבוד וללמוד ולגדל ילדים, אבל יש הרבה מעבר, ותמיד חשוב לזכור את זה. והלוואי וגם הממשלה שלנו תיזכר בזה, לתת כבוד לאנשים האלה, ולא רק כבוד, גם טיפול. כל בן אדם שהיה לוחם בצבא, לא משנה אם הוא היה במלחמה, הוא צריך לקבל טיפול כשהוא בצבא וגם אחרי. ואני רוצה שנרים לכל הלוחמים האלה שמתמודדים יום יום עם הדבר הזה, כי מגיע להם, ואנחנו לא נשכח אותם. ונסיים שיר נוגה, כמו שאומרים. שנייה לפני שנסיים, יש עוד פסקה אחת מהספר של אבא שלי שאני אקריא לכם, כי הוא פשוט... אתם יודעים, בתור נער, כשקראתי את הספר שאבא שלי כתב פעם ראשונה, לא הבנתי 80%. ככל שאני קורא אותה כל פעם, אז אני, כאילו, מעיניים אחרות, אחרי שהייתי לוחם בעצמי, ואז... אז... הוא מסיים, הפרק האחרון הוא פרק שנקרא בהלוויה של ברדה. ברדה היה חבר מהזחלם, שבהלוויה הוא נאלץ להיות נושא ארון, מה שנקרא. והוא כותב דבר כזה לסיום. יכול להיות שאחרי המלחמה הבאה יובילו גם אותי בארון כזה. יש סיכוי גם להיות נהדר. במסגרת המאמץ לשלום, מרבים לאיים במלחמה. קנאים מתרבים ומחוזי תזזית עוד יותר מאשר קודם. ממשלת ההמשך מנסה להפוך את השינוי למינימלי. בינתיים בעצם יש סיכוי טוב ליפול על מזבח מטרות שאני מתנגד להן בכל לב. אבל אנחנו נגיע שוב לבסיס בטרם ימצא אותנו צו הקריאה. שוב, לא תהיה ברירה. כשנפתחת אפשרות, מחמיצים אותה. אחר כך אין דרך אחרת, והמדינה יקרה מדי, לכולנו. לא אלחם למען הקנאים הפסאודו-דתיים, לא למען המנכ"לים עם ההטבות, לא למען הסוכנות היהודית והשחיתות במנהל, רק למען המדינה. אבל אם אפול, ישרת מותי את המשטר הזה ואת דרכו. זה בטוח. צדק לפניו יהלך. תשמע קולי רחוקי שלי, התשמע קולי באשר עמך, קול קורא בעוז, קול בוכה בדמי, ומעל הזמן מצווה ברכה. תשמע קולי לחוקי שלי, התשמע קולי באשר עמך, שלוט רגליו לא יוכל למצוא את אשר עבד, אחרון ימיו כבר קרוב אליי, כבר קרוב היום של דימות פרידה, אחכה לך עד יכבו חכות רחל, חכות רחל לדודה. שנשמע את כל הקולות הטובים, האופטימיים, ו...
תודה לטלי, תודה לדדי, תודה לליאור, תודה לשלומי, תודה לגלית, לכל מי שמאחורי הקלעים פה, ותודה לכל מי שהגיע לצביקה, תודה רבה באמת שכיבדת אותנו וסיפרת לנו. ושבוע טוב, קפלן, קדימה! צום קל, חתימה טובה. הזדמנות לחשבון נפש וכן הלאה.